פרק ה. זכור אדוני מהיה לנו, הביטה וראת חרפתנו, נחלתנו נהפכה לזרים, בתנו לנוכרים, יתומים היינו אין אב, עם מותנו כאלמנות, ממנו בכסף שתינו, עצנו במחיר יבוא, על צווארנו נרדפנו, יגענו ולא הונח לנו, מצרים נתנו יד, אשור לסבוע לכם. אבותינו חטאו ואינם, ואנחנו עוונותיהם סבלנו, עבדים משלובנו, פורק אין מידם, בנפשנו נביא לחמנו, מפני חרב המדבר. עורנו כתנור נכברו, מפני זלעפות רעב, נשים בציון עינו, בתולות בערי יהודה. שרים בידם נטלו, פני זקנים לא נהדרו, בחורים תחון נשאו, ונערים בעת כשלו. זקנים משער שבתו, בחורים מנגינתם, שבת משוש ליבנו, נהפך לאבל מחולנו, נפלה עטרת ראשנו, אוי נא לנו כי חטאנו, על זה היה דווה ליבנו, על אלה חשכו עינינו. על הר ציון ששמם, שועלים הלכו בו, אתה אדוני לעולם תשב, כי שכה לדור ודור. למה לנצח תשכחנו, תעזבנו לאורך ימים, השיבנו אדוני אליך, ונשובה, חדש ימינו כקדם. כי מאוס מאסתנו, קצפת עלינו עד מאוד.